קיפצתי לי סביב, קיפצתי, כשפתאום התקלתי בנארצ'י. שלום, נארצ'י. שלום, זובו, נהדר לראות אותך. היי, רוצה לשחק בכדור תותים? בטח, אמרתי. אז שיחקנו. אני זרקתי את הכדור לנארצ'י, והוא זרק אותו חזרה אליי. היי, זובו, תפוס את זה. זו זריקה כפולה ומסובבת. זה היה הכדור היחידי שלנו. איך אנחנו נשחק עכשיו? פתאום, הכדור הוא עף חזרה אלינו. היי, מאיפה זה הגיע? מי יעיף את הכדור הזה? טוב, בסדר. אז מי זרק אותו? אני. מי זה אני? כן, מי זה אני? אני, פיבי. פיבי התביישה ולא רצתה לצאת מהמים. אבל זה היה בסדר, בגלל שבכל פעם שהכדור שלנו נפל לתוך המים, פיבי החזירה אותו. ושיחקנו בכדור כל היום. היי, פיבי, תזרקי את הכדור. כן, תזרקי חזרה. בסדר. הסוף.